שלום עליכם. הדרשה הבאה תהיה על פרשת ראה, שהיא הפרשה של שבת הבאה עלינו לטובה. וידוע שבשבת זו זה גם כן ראש חודש אלול, חודש התשובה. והפרשה מתחילה בפסוק המפורסם, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם וכו'. והקללה אם לא תשמעו וסרתם מן הדרך וכו' וכו'. אם כן, אם אנחנו רואים את הפסוק הזה כפשוטו, זה מובן שהשם מזהיר אותנו על פי הבחירה החופשית שנתן בידינו. כלומר, ניתן לנו לבחור בטוב שהוא הברכה, כמובן אם נשמע למצוות השם. וההפך, דהיינו הקללה, באם לא נשמע. הדברים האלה ברורים ומובנים על פי מה שהתורה אמרה בפרשת בחוקותיי למשל, או בפרשת קריאת שמע, אם שמוע תשמעו אל מצוותיי וכו' וכו'. זה הפשט של המילים האלה. על כל פנים, בכל זאת, כדאי להתבונן בפסוק הזה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. יש הרבה מה לדבר בזה. ולכן, הפסוק עצמו, למשל, יש הרבה קושיות. אפשר לשאול למה ראה בלשון יחיד וממשיך בלשון רבים, לפניכם, מה העניין של היום? מה זה נותן לפניכם? וכי אפשר לקחת ברכה ולתת אותה לפני מישהו? אני צריך להגיד, ראה אנותי, אנוכי אברך אתכם, או אשלח לכם כללה, במידה ואתם לא עושים מה שצריך. אבל במקום זה, הפסוק הזה אומר דורשני. ולכן, זה סובל דרכים אחרות לדרשה, ולאמת גם כן. א', בוא נתחיל בפירוש הזה. על הברכה מה הוא אמר הפסוק? אמר, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו. גם זה לא מובן. היה צריך להגיד את הברכה אם תשמעו, אבל הוא אומר אשר תשמעו. אבל כשהגיע לקללה, והקללה, אם לא תשמעו, זה מובן. אז למה בברכה אמר אשר תשמעו, ובקללה הוא אומר אם תשמעו, שזה פשוט? זה גם מורה על שאלת העולם. יש לנו כאן עוד שאלה שהעולם יכול לשאול. הרי ידוע שחזל אמרו, הגמרא במסכת קידושין, כמדומה לי במסכת קידושין בדף למתת עמוד ב', ששכר מצווה בהי עלמא לקה, אין שכר על המצוות בעולם הזה. וכבר הסברנו את זה כמה פעמים, בגלל שעל כל מצווה ומצווה שכרה כל כך גדול, שאין מספיק בעולם הזה בשביל לשלם עבורה. ואם כן, מה הכוונה? הרי אני נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה אשר תשמעו. כלומר, אם תשמעו למצוות, תקבלו ברכה. מה זה ברכה? דברים טובים לעולם הזה. אם כן, זה סותר מה שחזל אומרים, שכר מצווה בעולם הזה לא קיים. כי זה שמור לעולם הבא. שם אין סוף לדברים, כמובן. אבל בעולם הזה הכל מוגבל, אם כן, זה לא מתייחס לנתינתו של הקדוש ברוך הוא שהוא בלתי מוגבל. השאלה הזאת ידועה. אם כן, מהי הברכה? שוב נאמר, לכן אמר, אולי זה הסיבה, הרי הבנו את השאלה. הרי הברכה זה השכר, ואיפה בעולם הזה? נותן לפניכם היום, כאן. ואם כן, השאלה הנשאלת, כיצד פעלו אין שכר בעולם הזה? אז אפשר לומר שזו הסיבה למה הפסוק במדויק, כשאמר את הברכה, אמר אשר תשמעו, לא אמר אם תשמעו.
דהיינו, זאת אומרת, כשהשם ייתן את הברכה, זה לא אומר שזה השכר על המצוות, אלא זו הברכה שהשם ייתן בעולם הזה, כדי לעודד אותנו לעשות את המצוות כראוי. כשאדם אין לו בעיות של פרנסה, ואין לו עוני, ואין לו איסורים הרבה, ומחלות, אז הוא מתפנה יותר לעשיית המצוות כמו שצריך. אז זה הכוונה לברכה, הוא ייתן את הברכה כדי לעודד אותנו. הפירוש הזה נאמר כבר על ידי הרמב"ן על התורה. אם כן, זה לא השכר וממילא אין כאן, אם הולכים בדרך השם, השם ייתן לנו גם כן עידוד בברכה שלו. ואם כן, אין כאן שאלה, אין סתירה. ועל זה נאמר גם כן בפרשת קריאת שמע, שאנחנו קוראים כל יום, והיה אם שמוע תשמעו אל כל מצוותיו אשר אנוכי נותן לפניכם היום, ואספת דגניך ותירושך ויצריך, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, כל אלה ברכות ושכר שהוא מדובר על העולם הזה. אם כן, אותה השאלה, איך ייתכן? הרי אין שכר בעולם הזה. הרמב"ן פירש שמה שנאמר ואספת דגניך, הכוונה לעודד אותנו לקיים את המצוות כראוי. אם נבוא להתבונן, אנחנו נראה שבאופן כללי העם ישראל הוא יותר מרווח משאר האומות. תמצא יותר עשירים אצל היהודים, כידוע בכל העולם, אולי לא כל כך, אבל יש מידה מסוימת של רווחה אצל היהודים. כמובן אני לא מדבר על הצרות והאיסורים, אבל מבחינה גשמית יש. תמיד היהודי האלו האפשרויות. אם כן, זו הכוונה, לא הכוונה לתת שכר בעולם הזה, אלא הכוונה לעודד אותנו. אבל הכללה, אם לא שומעים למצוות השם, אז זה כבר בטבע הדברים בעולם הזה יש צרות ורעות. הכללה, אם לא תשמעו וסרתם מן הדרך, ממילא זה בא, איפה? בעולם הזה, הצרות. זה פירוש ראשון. אבל אני רוצה להביא גם כן פירוש שני, על פי פירושו של האור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, עליו השלום. הוא פירש שהפסוק הזה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, זה המשך למה שנאמר בפרשה שעברה, פרשת עקב, בסוף הפסוקים. מה כתוב שמה? כתוב בפרשה הקודמת, בעקב, והוריש השם... שם הקדוש ברוך הוא מבטיח שאם עם ישראל יעשה את המצוות כראוי וכשיכנסו לארץ ישראל, אין לעם ישראל דאגה משאר הגויים, כי השם כבר יוריש אותם מלפניכם, וירישתם גויים גדולים ועצומים מכם, לא תירא מהם. והמשיך ואמר הכתוב בסוף פרשת עקב, כל המקום אשר תדרוך כף רגליכם, בארץ ישראל כמובן, בו לכם יהיה. כן, יש לנו כאן עוד ציטטה ברורה מן התורה שארץ ישראל שייכת לנו, בפרט אם אנחנו מקיימים את המצוות. בדרך אגב, כל הטוב המצפה לנו בארץ ישראל זה רק תלוי במצוות, כמו שכתוב בספר תהילים, שדוד המלך אומר שלמה נתן לנו הקדוש ברוך הוא ארצות גויים, שהיו גויים גרים שם לפניכם, כדי לשמור מצוותיו וחוקותיו. נדמה לי שזה מזמור פרק ממה, משהו כזה. זה צריך לברר. אם כן, נחזור לעניין שלנו. אומר אור החיים הקדוש, מה שאומרת התורה בתחילת פרשתנו, זה פשוט המשך ביחס לפסוק האחרון שנאמר בפרשת עקב. כל המקום אשר תדרוך כף רגליכם, זה הבטחה גדולה, בו לכם יהיה מן המדבר והלבנון, מן הנהר נהר פרת ועד הים האחרון יהיה גבולכם. לא רק זה, הוא מבטיח, לא יתייצב איש לפניכם, פחדיכם ומוראיכם ייתן השם על אלוקיכם, על פני כל הארץ אשר תדרכו בה כאשר דיבר לכם. כמובן הפסוקים האלה מדברים על ארץ ישראל כשנכנסו בתוכה, ולכן ממשיכה הפרשה כאן בפרשת ראה ואומרת, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. מהי הנתינה הזאת? אומר אור החיים הקדוש, הנתינה הזאת מתייחסת למה שהשם נותן לנו, שהיא הברכה. זו שיש בה ברכה וכללה.
הנתינה עצמה של ארץ ישראל, יש בה גם ברכה וגם כללה. תהיה להם כמובן באמצעות ארץ ישראל, חלילה עם הברכה, אם תשמעו, כמובן, כמו כבר אמרנו, שלא יתייצב איש בפניכם, פחדיכם ומוראיכם על כל העמים, לא יעיזו להרים ראש נגדנו. והכללה בארץ ישראל גם כן, אם לא תשמעו, בלשונו הטהור של אירוחיים הקדוש, שבאמצעותה של ארץ ישראל התקנאו בכם האומות ויאבדו אתכם ממנה בנקמה גדולה. זה מה שקרה בדיוק. אם זה בחורבן הבית הראשון, אם זה בחורבן הבית השני, ואם זה אפילו היום ששבנו לארץ ישראל, ואנחנו חיים במדינת ישראל עם הרבה שפע וכל טוב, עדיין בעוונות הרבים הכוחות שמסביב לנו לא נותנים לנו מנוחה. ואינם יראים. אז ברור שזה גם כן הכללה שיוצאת מארץ ישראל, הכל תלוי במעשים שלנו. וגם תהיה לגויים, האויבים שלנו, ההנאה ממנה לרעה להם. כלומר, הם לא ינצלו, בסופו של דבר יקבלו את עונשם. לעולם הנצחי, כמובן, כמו שאמרו חז"ל, וכמו שנאמר במשלם לשונאיו אל פניו להאבידו. אלה ששונאים את עם ישראל ומייסרים אותנו בכל מיני דרכים, בינתיים משמשים את הכללה שבגלל שלא שמענו מספיק לתורה ולמצוות השם, אבל הם לא ימלטו מלתת את הדין על כל מה שעשו לנו. אבל זה כבר עניין אחר. והדברים מדברים בעד עצמם, ריבונו של העולם, כיוון שעם ישראל שרו, ידוע שגורשו ממנה ונחרב ביתם פעמיים, כמו שאמרנו. בימים אלה שחזרנו אליה, אז יש לנו להתפלל, כמובן שהשם ירחם עלינו, ויאמר די, ולא תקיא אותנו הארץ שוב, ריבונו של העולם, אלא למרות החטאים ולמרות שהדברים עוד לא כפי רצונו של הקדוש ברוך הוא, אבל ירחם עלינו ויביא לנו גואלנו, משיחנו ויחזירנו בתשובה שלמה, ואז נראה שזו הברכה. אם כן, עד כאן הפירושים השונים לגבי הפסוק הראשון הזה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. אבל אני רוצה לדבר בעניין חשוב. הרי יש צרות גדולות בעולם. גם העולם, מלחמות שונות, כמו המלחמה שעכשיו ממש בימינו אלה, בין אוקראינה לבין רוסיה. אין מה לדבר שהם סובלים הרבה, אין מה לדבר שהעבדות רבות, אין מה לדבר שהעולם סובל. אבל יש הבדל גדול במאורעות הזמן, טוב ורע. שימו לב לדברים האלה. יש הבדל בין הזמן לפני קבלת התורה, לפני שעם ישראל קיבל את התורה בהר סיני, יש הבדל בין אותו זמן שקיבלו, אחרי שקיבלו את התורה, לבין הזמן לפני קבלת התורה. נסביר. לפני שנתקבלה התורה בהר סיני, אז היו גם כן צרות בעולם, כמובן, כמו דור המבול, דור הפלגה, הרבה פעמים היו צרות גדולות שירדו על העולם. מאחר חטא אדם הראשון, מזמן חטא אדם הראשון עד קבלת התורה, היו מאורעות רבים בעולם, טובים ורעים, כמו שאמרנו. כמו כן היו גם כן ימים טובים בעולם. אלא מה? שהיה בחשבון מיוחד של הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה נתון בידי שמיים כיצד מחשב את ההתנהגות של העולם, ועל פי זה הוא מחליט האם לתת את הטובה או לתת את הברכה. אבל אם הדור עושה רעה גדולה, כמו שהיה נגיד בדור המבול או בסדום ועמורה, אז רעה באה לעולם. ואם יעשו טוב, יגרמו על ידי כך שתבוא טובה לעולם. כל זה לפני שעם ישראל קיבל את התורה בסיני. אבל אחרי שקיבלו ישראל את התורה בהר סיני, השיטה הזאת השתנתה. הכל עכשיו תלוי. הקדוש ברוך הוא נתן כוח בידי עם ישראל שהם אחראים על העולם כולו. אם עם ישראל מטיב מעשה ושומרים מצוות התורה,
יהיה להם טוב, ויהיה טוב לעולם גם כן. אבל אם עם ישראל אינו שומר מצוות כמו שצריך, באופן אוטומטי יש גם, חכמי הקבלה דיברו בזה בעניין זה, שכל עוון ועוון שעושים, גורם לכוח גדול שניתן לקליפות, והם גורמות, הכוחות החיצוניים גורמים הרבה צרות בעולם. אז בגלל מה? בגלל מעשים של היהודים. ומצד שני, בגלל המעשים הטובים של היהודים, גם כן הרבה דברים טובים באים לעולם. מנין לנו הדבר הזה? זה בעצם מובא במדרש רבה. במדרש רבה בדברים, פרק ד', כתוב, אמר רבי אלעזר, מי שאמר הקדוש ברוך הוא הדבר הזה, כלומר התורה, בסיני, כלומר מיום שנתן את התורה, באותה שעה מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. זה פסוק שמובא במגילת איכה. פרק ג', פסוק למתחת, עוד פעם, מפי עליון לא תצא הרעות והטוב. כלומר, מהקדוש ברוך הוא, ישר ממנו, אין רעה ואין טובה. זה לא תלוי כבר, זה אחרי קבלת התורה בהר סיני. זה כבר יהיה תלוי בישראל. מאליה באה הרעה על עושה הרעה, והטובה על עושה הטובה. גם רש"י בפסוק הזה, מה הוא אומר? ואם באתי לומר, לא מידו באה לי הרעה הזאת, זה פסוק בשמואל, שמואל א', פרק ו', פסוק ת', אז אדם יגיד, מקרה הוא שהיה לי, באה הרעה זה מקרה, אין זאת כי גבר על חטאיו, כל איש ואיש יתאונן על חטאיו. מה יתאונן אדם על הקדוש ברוך הוא? יתאונן על החטאים שלו, הם מביאים עליו את הרע. עד כאן דברי המדרש בתוספת הפירוש. גם כן מובא במדרש רבה, לאיכה רבתי, פרק ג', אמר רבי יוחנן, מיום שאמר הקדוש ברוך הוא, ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע, זה פסוק בספר דברים פרק למד, פסוק תתוו, לא יצאה, אז אומר רבי יוחנן, מאותו יום לא יצאה טובה ורעה מפיו של הקדוש ברוך הוא, אלא הרעה באה מאליה על עושה הרעה והטובה לעושה הטובה. לפיכך, מה יתאונן אדם ומה יתרעם אדם נגד הקדוש ברוך הוא, אם לא על חטאיו, חטאיו גרמו. וכמו כן, היכן לומדים שאפילו הטובה באה לעולם בגלל ישראל, אם עושים טוב? עיין בדברי חז"ל, בגמרא במסכת יבמות בדף סמך ג', על הפסוק שמובא בספר בראשית, פרק י"ב, פסוק ג', כתוב שמה שהשם מדבר עם אברהם ואומר לו, ונברכו בך כל משפחות האדמה. שמה הגמרא אומרת, דבר מפליא, אפילו משפחות הדרות באדמה, אפילו תולעים, או אפילו עמים שגרים בחולות, באפריקה, אני יודע, אין מתברכות אלא בשביל ישראל. זה דברי, לא סתם, אלה דברי חז"ל בגמרא. גם כן על הפסוק, ובראשית י"ח, ונברכו בו כל גויי הארץ, כתוב שמה. כל זה נאמר על אברהם אבינו. מה דורשים חז"ל שמה במקום הזה, ביבמות? אפילו ספינות הבאות מגליה, גליה זה ארץ צרפת של אז, לאיספמיה, שזה ספרד, של אז. אז אומרת הגמרא, אפילו ספינות הבאות מגליה לאיספניה, אין מתברכות אלא בשביל ישראל. מה שנראה לי דרך אגב, זה פשוט מחשבה שלי, שזה חידוש לכאורה. מה החידוש בזה שהוסיף לנו על הספינות? ספינות ש, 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 שהולכות בים, מארץ לארץ. מה זה בא לומר? הרי כבר אמרנו שהברכה כשהיא באה, באה לכל העולם כולו, אפילו אנשים שדרים באדמה, אפילו חיות שגרים באדמה, כולם מתברכים כשיש טובה שבאה מישראל, וההפך אם באה מעם ישראל. אז אם כן, מה החידוש בספינות האלה? נראה לי במבט ראשון שזה לכאורה בא להגיד לנו
החידוש כאן שאפילו לא רק בארץ הברכה תהיה בעולם, או ההפך, אלא אפילו בים, שזה לא הארץ. לכן בא להחדש שגוי הארץ כולל גם אלה המפליגים בים לסחורתם. אז זה תבוא להם הברכה במידה ובני אברהם, יצחק ויעקב עושים טובה, כלומר שומרים את מצוותיו של הקדוש ברוך הוא. ומה בעניין הרעה? גם על זה דרש רבי אלעזר ואמר, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. זה לא פשוט. כל צרה שבאה לעולם, למה יש בעיות באוקראינה נגד רוסיה? בגלל ישראל. זה לא קל לומר את זה בפני... באופן ברור ביותר, האמת היא שזה מובא בתורה בעצם בפרשת בחוקותיי. מה כתוב שם? אם בחוקותיי תלכו ונתתי גשמכם בעיתם ונתנה הארץ יבולה. הארץ הכוונה כל העולם. אין הכוונה רק לארץ ישראל. אלא הארץ היינו כל העולם. כל ארץ לפי המזג שלה כמובן. ואם כן, לפי מעשיהם של ישראל, השם משפיע טובה או רעה לעולם. וזה מראה כמה גדול כוחם של ישראל מאיתו, שהשם נתן להם את הכוח הזה, עד כדי כך שחזל אומרים במדרש שנתקנאו בהם המלאכים. בשביל זה הם לא רצו כביכול שהתורה תינתן להם, כי בזה יש עליונות לעם ישראל אפילו מעל המלאכים. ועל זה פירשו גם כן מה, אז את החלומו של יעקב, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. שהיהודי שמתגלם ביעקב אבינו, שהוא אמנם יש לו אותו גוף כמו לכל העולם, אבל יש לו נשמה שהיא למעלה. אז גופו מוצב ארצה, אבל נשמתו עולה השמיימה. אבל מה זה גורם? והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. כלומר, תלוי בישראל, אם הם עושים טובה, אז המלאכים עולים ומרבים את השפע לעולם. אבל במידה ועם ישראל אינו פועל כשורה, אז המלאכים יורדים. ואז זה דרך להגיד, כלומר שיש גם כן בזה הפסד ונפילה. אם כן, זה לא פשוט להגיד דברים כאלה. בגלל שזה נותן אחריות גדולה לעם ישראל, זה לא פשוט לומר. הרי אם הגויים ישמעו את זה, יתחילו כמובן לשנוא אותנו עוד יותר. אבל אם נבוא להתבונן, יש קיימת השנאה הזאת לישראל, היא שנאה שאין לה גבול. והשאלה נשאלת תמיד, ותמיד שאלנו את השאלה הזאת, למה? אפשר להגיד שאולי הנפש שלהם לא יודעים למה, אבל הנפש שלהם יודעת, כמו שהרבה פעמים מצאנו את הגמרא שאומרת, אף על פי דעי הוא לא מבין, אבל נפשו מבינה. אז גם כן הנפש שלהם יודעת שבגללנו בעצרה נגיד, פה ושם. אז לכן בזה, בגלל זה הם שונאים אותנו. אבל למעשה, אם יש איזשהו משפט הגון, הם צריכים גם להתבונן בטובה שבאה לעולם, שזה גם כן בגלל ישראל. וזו הבעיה. אבל בכל זאת הדברים האלו באוזני ימינו נשמעים כדברי גוזמה ואגדתה. יש מי שידון אותם כביכול כיהירות, גאווה. אבל כמו שאמרתי, מי שמתבונן בכל קורות העולם, החל משנאת העולם את ישראל, שאין לה כל הבנה. בין שבוודאי בנפש, כל אדם יש ידיעות שאינן מגיעות למחשבה הרגילה באדם. אבל הנפש של הגוי יודעת את מה שלא נודע למוח האנושי. כי המוח זה הגוף. אבל הנפש זה עניין רוחני. היא יודעת שאם העולם סובל מלחמות ומחלות וכל מיני זעזועים בטבע, זה בגלל ישראל. ולכן חזל אמרו לנו דבר מפליא, הלכה היא עשיו שונא ליעקב. אבל השאלה נשאלת, למה תהיה הלכה כזאת? למה שהם ישנאו אותנו, מה עשינו להם? אבל הנפש שלהם יודעת שיש עניין לשנוא את העם הזה. אבל מצד שני יש עניין לאהוב את העם הזה. מיעוט גדול ביניהם, מוכרחים לומר שהוא לא שונא, מיעוט גדול מאוד אינו שונא, כי על הרוב המוחלט שונאים את עם ישראל, אפילו אלה שאומרים שהם ידידים שלנו. אי אפשר להאמין, אין אמונה בגוי, אפילו 40 שנה בקבר היו רגילים לומר. אבל בכל זאת יש מיעוט קטן
שביניהם שאינו שונא, ואפילו מעריצים את ישראל. למה? כי נפשם הבינה שגם הברכות והטובה והשפע בעולם באים בגלל ישראל. למשל, חז"ל אומרים לנו שאלמלא אם היו הגויים יודעים מה שהפסידו בזה שהחריבו את בית המקדש, ששם היה עם ישראל מקריב 70 קורבנות רק בשביל שהעולם, שהגויים יהיה להם טוב, והם באו והחריבו את הביתים, ידעו דבר כזה, ודאי שלא היו מחריבים, כך חז"ל אומרים. בכל אופן, זה עניין ודאי שאיננו קל להבנה, כל שכן, איננו קל לומר את זה. אבל האמת שבו היא מעל כל אמת אחרת. אני אישית מאמין בזה בכל ליבי. בלי שום התיימרות, בלי שום יוהרה, בלי שום גאווה. יש לנו הרבה על מה לתת את הדין. אין שום דבר, אין מה לדבר. אבל ביום שעם ישראל קיבל את התורה בסיני, הקדוש ברוך הוא אמר להם, עכשיו הכל בידיכם. תלוי בכם. עושים טוב, יהיה טוב לכל העולם ולכם. עושים רע, יהיה לכם רע. הבעיה היא שהרע בא לעם ישראל הרבה יותר משאר כל האומות. הרי עם ישראל סבל במשך כל הדורות בצורה הכי ברורה שיכולה להיות. מדהים שבכלל עדיין העם הזה קיים. אבל מלבד זה, הרבה הרבה חלקים גדולים בעולם שסובלים. אבל צריכים להאמין שזה בגלל שיש בינינו כאלה שלא נוהגים כפי מה שצריך. אין לי ספק שאם תהיה שינוי במדינת ישראל, ואני מאמין שהשינוי הזה עומד לבוא, עומד להגיע, וכל העם יתעורר, כולם, פה אחד ויאמרו שמע ישראל השם אלוקנו, השם אחד, ויזרקו כל דבר אסור, ויקחו בלב ונפש כל דבר המותר והקשר והטוב, ויקיימו את כל המצוות ויחזרו בתשובה שלמה, אנחנו נראה ניסים ונפלאות, כי אנחנו נכונים לקראת הימים של ניסים ונפלאות, ועוד איך. מי שמתבונן הוא רואה, אלא שלצערנו הרב, הרבה יכולים לדעת אם יתבוננו, אבל למעשה לא רוצים להתבונן. זה אולי עוד הבנה בפסוק, ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. מה זה ראה? וכי אפשר לראות בעיניים ברכה וכללה? אלא ראה הכוונה בעניין התבוננות. כבר דיברנו בזה מלפנים. אם אדם יישב להתבונן, אין שום ספק שהוא לא יברח מן האמת. כל הבעיה העיקרית היא שפשוט לא אוהבים להתבונן, לא רוצים להתבונן, כדי שירגישו תמיד חופשים. והם לא מבינים שזו עבדות גמורה, אבל זה סיפור בפני עצמו. שאדם ראוי להתבונן, יהודי או אינו יהודי, דתי או לא דתי, ייתן לעצמו דרך במחשבתו להתבונן באמת הזו. על אף היותה מעל לדרישה הטבעית של המחשבה האנושית, נדרש מכל אדם באשר הוא אדם לשאול, לפחות, למה שונאים אותנו? למה שונאים יהודים? הרי במבט אמיתי בהיסטוריה זה עם שלא הזיק לאף מקום, באף מקום. וההפך אדרבה, ההפך הוא הנכון. ראה שיש עמים אכזרים ורעים. בכל מקום בעולם יש עמים אכזרים ביותר. עד כדי כך שהיו כאלה, קורטים ראשים בשפע, לוקחים את הראש של אדם וקורטים אותו. עם ישראל עושה את זה. העולם יודע את זה. ובכל זאת הם לא שונאים את העמים האלה. אין שנאה עליהם. אולי מביט עליהם במבט משפיל, למור אלו תת אדם. אבל יהודי שידוע בחוכמתו, שבמשך שנה שלמה לא נשא נשק בחיקו, מעולם, במשך כל הדורות, לא נשא שום נשק נגד אף אחד. 2000 שנה, בכל זאת נטבח ונשחט ונרצח ונשרף. מה לא עשו בו? פלא, פלא מופלא. אלא ודאי מוכרחים להגיע למסקנה שאנחנו מדברים עליה. ואומנם בכלל השאלות ישראל המתבונן,
לפחות שעם ישראל בעצמו יתבונן. אולי באמת עם ישראל הוא המקור לטוב ולרע בעולם. אז מדוע הוא בעצמו סובל יותר מכל אומה ולשון? אלא שהתשובה ברורה למי שדעתו שקולה, למור, כיוון שהם הכוח האמיתי בעולם, עם ישראל, כפי מה שדרשו חז"ל, אם כן הם נושאים באחריותם כמנהיג עדת גנבים ופושעים, שהוא נתפס יותר מכל אנשי החבורה. ככה גם כן, מי שיש לו דעה שקולה והגונה, צריך להסתכל על כך, למה עם ישראל סובל יותר משאר האומות, כי הם בחינה של מנהיג של פושעים כביכול כשלא עושים רצון השם. אז יש להביט גם על הטוב בעולם שמתחולל בגלל טוב מעשיו של עם קטן זה. לא לשכוח את זה, מי שרוצה לשנוא את ישראל יחשוב גם על הטובה שלו. אני מאמין בדברים האלה שנאמרו על ידי חז"ל, שהם דברי אלוקים חיים, בלי כל ספק. ההוכחות לכך רבו כמו רבו. אלא שמסופקני מאוד, באם יש להביאם לאוזני כל ציבור שבעולם. אני מסיים רק במילים, השם ינחנו בדרך אמת, ויהי רצון שיעזור לנו להבין יותר, ולהגיע למסקנות טובות, ואינני יודע אם יש מספיק זמן, אלא כמה שאפשר יותר מהר. שבת שלום רבותיי, יהי רצון שרק טובה תבוא עלינו ועל כל העולם כולו, במהרה בימינו, אמן.